התבוננות יומית. דליק ווליניץ ושמואל שאול חוקרים, שואלים ומרחיבים פרספקטיבה ברוח התקופה. שלום לך שמואל שאול. בוקר טוב, דליק ווליניץ, מה שלומך היום? ולמיטב ידיעתי בסדר. אחת התשובות, אתה יודע, הפעם הייתי, זה נורא חשוב מה אתה עונה. זאת אומרת, יש אנשים מעולה. ואז אתה עצמך לא לגמרי מאמין במה שאתה אומר, וזה בעייתי. אתה יודע, אתה יכול תמיד להשתמש בסיסטמה של הדתיים. איך? מה שלומך? תודה ל... מה העניין? ברוך השם. שאלת אחד, שאלת את כולם, אתה לא צריך לשאול את כולם. יש... עכשיו סיפרתי לך איזה פעם, אבל... יש איזה פילוסוף בשם קואה, צרפתי, והוא מדבר על אוטוסוגסטיה. אז הוא אומר, אני יכול לתת לעצמנו אוטוסטוגדליק, אתה יפה, אתה חזק, אתה גיבור, אבל זה לא יעבוד ככה. אתה יכול להגיד על המצב, בכל רגע ורגע מצבי טוב יותר. זה משהו שאתה עוד יכול להסתדר איתו. נכון. בכל רגע ורגע מצבי טוב יותר. אז זהו, זה מה שנגיד. פעם הייתי אומר יותר טוב מאתמול, אבל פחות טוב ממחר. אבל זה הצמדות, וזה לא טוב, וזה... אז מה שלומי? למיטב ידיעתי, יש פה צניעות, למיטב ידיעתי, שלומי בסדר. אתה יודע שזו שאלה יפה בשפה העברית, כי מה שלומך זה בעצם אומר, מה מצב השלום שבתוכך? נכון. אם נעמיק בזה, זו שאלה מאוד יפה. נכון, נכון. כשאתה אומר למישהו שלום, אתה לוקח את העוד וב, ומתחבר לשלם שבתוכו. אז כשאתה אומר למישהו שלום, אתה בעצם מתחבר לשלם שבתוכו. זה בסך הכל מילה מאוד מאוד יפה, שלום מתוך שלמות וגם שלום פיס, שנטי, כמו שאומרים באינדיה, בקיצור אחלה מילה, אז מה שלומך? בסדר, תודה לאל, הכל בסדר, מחר יהיה יותר טוב. I do my best, אני עושה כמיטב יכולתי. אז בוא נפליג רגע רחוק ונתחיל דווקא עם ארצות הברית היום. דווקא עם ארצות הברית. דווקא עם ארצות הברית, כי בארצות הברית קורה עכשיו דבר נורא, צריך להבין, יש עשרות ערים בוערות, צרים על הבית הלבן, יש כבר מפגין שנהרג, יש ביזה עצומה, יש... אבל אם מתחילים מההתחלה מאיפה הסיפור הזה נובע, אני חושב שיש חטאי עבר שכנראה קשה להתגבר עליהם. רק נחשוב על זה, במאה ה-17 וה-18, העבדות, מה לאנשים, אתה יודע, ממש שינוי תאי בהתייחסות לאפריקנים, לשחורי האור שהגיעו לארצות הברית, והם היו ללא התייחסות אנושית, ללא התייחסות אנושית בכלל, והם סבלו מי שניסה לברוח סבל מעינויים, דברים איומים ונוראים, עשו בהם כמו בחפצים, מכרו אותם כמו בהמות, פשוט נורא. משהו מזה משתמר, וזה משתמר דו-צדדי. גם יש איבה עתיקת יומין של השחורים בארצות הברית, ויש גם גזענות מאוד מאוד שורשית של הלבנים, ואנחנו רואים את ההתפרצות הזאת שהיא באה, וישר, אתה יודע, אנשים אומרים, בר רפאלי העזה לכתוב משהו נגד הרצח, וישר נכנסו פה ברשתות, אמרו לה, סליחה, כשהייתה פה מחאת האתיופים, לא אמרת מילה, מה זה פתאום את... והאמת היא שהגזענות תבועה גם בנו, וזה סוג של מחלה שהטיפול בה צריך להיות כל כך עמוק, כל כך אינטנסיבי, כל כך קשור לחינוך מגיל אפס. זה, אין לתאר, אין לתאר. אז דליק, אני אסף רק שני סיפורים על זה. הסיפור הראשון זה כשהייתי בפעם הראשונה בהודו, באשרם, אשרם זה מנזר, שבו לומדים יוגה, פילוסופיה, מדיטציה וכו'. ובעודו, כשאתה רוצה לכבד מישהו, אתה מוסיף את המילה ג'י, בסוף המילה. עכשיו, המאסטר באשרם נקרא סוואמי. אז בוקר אחד באתי לסוואמי ואמרתי לו, בוקר טוב, סוואמי ג'י. ואז הוא עצר, הסתכל לי בעיניים ואמר לי,
אתה אל תקרא לי סוואמי ג'י, אתה תקרא לי סוואמי, זה מספיק טוב. אז אבל שאלתי אותו למה, אז הוא אמר לי, תסתכל לי טוב טוב בעיניים, ולמרות מעמדי הרם, וזה שאני ראש האשרם, אינני יותר טוב ממך. תזכור את זה לעד לכל חייך. ואני מאוד התרשמתי, ואז הוא עצר עוד רגע ואמר, ואני רוצה שתזכור עוד דבר. ואמרתי לו, מה? אני גם לא פחות טוב ממך. ואמרתי לו, תודה על ההמשך הזה. ואז לקחתי על עצמי תרגיל בתוך חיי, שברגע שאני קם בבוקר, ואני ולו לרגע אחד, מרגיש שאני יותר טוב ממישהו אחר, ויש רגלים כאלה. או רגע אחד שאני מרגיש פחות טוב מאנשים אחרים, ולא קשה למצוא רגעים כאלה, אז אני מבין שאני עדיין לא בדרך. זו הברכה שממש כשיצאתי לדרך הרוחנית שלי, קיבלתי אותה. והסיפור השני, אני אקח אותו גם מהודו. הלכתי לאיזה פסטיבל פילים במייזור. ובפסטיבל פילים האלה, אתה יודע, מתקבצים הרבה אנשים. עכשיו, בהודו הרבה אנשים, זה הרבה אנשים. זה בערך מיליון איש, כאילו, שמצטופפים בשביל לראות שיירת פילים. אני לא יודע אם זה באמת שווה, זה להצטופף עם מיליון איש בשביל לראות כמה פילים הולכים בכביש. אבל נחה עליי התודעה באותו הרגע, ופתאום הבנתי, כאילו בלב, כאילו חוויתי בלב, שיש פה מיליון איש, וכל אחד יש לו סיפור חיים משלו. כל אחד נולד לאמא ולאבא. כל אחד יש לו שאיפות משלו. כל אחד יש לו משאלות לב משלו. כל אחד אולי יש לו קשיים משלו. אבל ממש יש פה מיליון סיפורים. אתה יודע, אתה טוב בסיפורים. יש פה מיליון סיפורים. וגם אני פה, עם הסיפור שלי, בתוך המיליון סיפורים האלה. ושהסיפור שלי הוא בעצם לא יותר חשוב ולא פחות חשוב, לא יותר מעניין ולא פחות מעניין. הוא עוד סיפור באוקיינוס הזה של הסיפורים. ואני חושב שאתה יודע, שני הסיפורים האלה שהם קרו אחד קרוב לשני, הם היו איזה ברכה שלקחתי לדרך, שהיא מאוד מאוד משמעותית בחיי. ואולי אני אוסיף סיפור שלישי שהוא קשור לזה. כי השמש קמה בבוקר, ומאירה את קרניה. המלך שיושב לו בארמון הרם, והעני המרוד הוא העבד של העבדים שיושב לו בהשפטות, מקבלים בדיוק את אותו אור. אז אם השמש או בורא עולם מתייחסים אלינו כשווים, אז מי אנחנו בכלל שנחליט מי טוב יותר ומרע יותר, מי שווה יותר, מי שווה פחות? אמרת שאנחנו סובלים מגזענות, כן יקירי, אבל גם סבלנו מגזענות, כאילו אנחנו עם אחד העמים שיכול לשים על עצמו בטופ 10 שזפה מגזענות, אז זה אנחנו. והמקום הזה דורש רפואה עמוקה, והרפואה העמוקה שלו חייבת להתחיל משוויון הנפש בפני כל הברואים. אני חושב שלהיות עבד זה משהו שלא היה צריך להיות קיים בהיסטוריה, כנראה היה צריך להיות, כי היה קיים, אבל בוודאי שלא היום. ומרירות, מרירות, מרירות, אין לה קץ, אתה יודע, צריך לרפא אותה, וגם כעס אין לה קץ. ולצערי הרב, דליק, אנחנו חיים בתרבות שמדי פעם מלבים פה את תחושות הקורבנות ומשתמשים בזה להשיג כך וכך דברים. נעלמת לי, דליק? דליק רגע נעלם לי, אני אסתכל פה. אז נעלמת לי לאיזה רגע כדליק, והנה סוף כל סוף אתה חוזר, אז ממש זה היה שנייה קטנה. בעיות רשת, אנחנו... בעיות רשת, אני מקווה שאני... בעיות רשת, אתה יודע, גם הציבור שלנו צריך להיות סבלני מדי פעם לזום הזה, הוא, כאילו יש את הקפיצות משלו, אז קפצנו רגע, אבל נשנה רוב באותו נושא, הנושא הזה של הגזענות. ואתה יודע, אז אמרתי כאילו ש... חשוב מאוד, כאילו גם, שגם אנחנו סיימנו בזה, שגם אנחנו תרבות, ש... מדי פעם אנחנו עדיין משתמשים בתחושת הקורבנות כמנוף למגיע לי, אז בואו נבקש מכל האנשים א', תרגישו שווים, והדבר השני, אם יש תחושה של מרירות וכעס, צריך לבטא אותה בצורה בונה, ולא להניח לה להתפרץ, כי כשהיא מתפרצת, אז היא יכולה להיות הרסנית, ולהביא לתוצאות גרועות, וזכרו שמה שאפשר לבנות בהמון שנים, אפשר להרוס ברגע אחד, אז מרירות, כעס, תסכול, שאלה הרגשות, אתה יודע, שמתפרצים כרגע,
דורשים טיפול ובמה מלאה, לגבי החוסר צביעות, זה מאוד משמעותי לא להיות צבוע, כאילו, אני צבוע. אז זה עוד דלי, כאילו, נראה לי נושא מאוד משמעותי. זה דברים שצריכים להתחיל בגיל מאוד צעיר. אני אספר לך על שיח אתמול עם הנכד שלי. אני עזתי להגיד משהו שנשמע כאילו לאימהות יש תפקיד הרבה יותר קרוב וצמוד לילדים מאשר לאבות. הוא שמע את זה, ילד בן 10, הוא אומר, סבא, תעצור, אתה לא יכול לדבר ככה. באמת ככה אמר לך? כן, אתה לא יכול לדבר ככה. יש אבות שמטפלים הרבה יותר טוב מאשר אימהות. אתה לא יכול להגיד ככה באופן כללי דבר כזה. הייתי בשוק, הייתי בשוק. ואז התחלתי, לא, התכוונתי סטטיסטית, כמובן שאתה צודק, אבל זה, בדרך כלל התפקיד של הזה אומר, אתה ממשיך באותו כיוון, תפסיק, השתתקתי, קיבלתי שיעור. דליק, יש לך מורה חדש, דליק. כן, לגמרי, זה היה מדהים. אבל, קיבלת מורה חדש. אבל זה אומר, זה אומר, שזה, אני מעריך שהוא ספג את זה בעיקר בבית ספר, אצל איזה מורה עם מודעות, ואני חושב שגם העניין של הגזענות צריך להתחיל מאוד מאוד מוקדם, והוא חלק מהחינוך שלנו והסביבה שלנו, ואולי הגנטיקה שבה עליה נשענתי... ועוד דבר, דלי, כשאולי לא קשור ישירות, כשאתם בעמדת כוח, תזכרו שהחלק הכי משמעותי שלכם כשאתם בעמדת כוח, זה איך אתם משתמשים בו. וגם שוטר, וגם חייל, אתה יודע, יש לי עכשיו הבן שלי בצבא, אז אומר לי, המפקד שלי, אני אומר לו, בן כמה המפקד שלך? הוא כולה ילד בן 24. נכון, הוא בצבא, הוא המפקד, זה נראה כאילו אלוהים, הוא כולה ילד בן 24, דליק, זה הכל, לא יותר. אבל הוא המפקד. אז כשיש לך כוח, לב טהור, לב טהור ברני אלוהים, לב טהור ברני אלוהים, לב טהור ברני אלוהים, לתאר, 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 להיות תורשי שררה וכוח, זה מאוד משמעותי ומאוד קל ליפול למקומות האלה של עמדות כוח, ואומרים על זה, אני בעוצם, אני עם כוחי בעוצם ידי, בבקשה, יש לכולנו, כולנו, אנחנו לא מוציא את שנינו מזה, תיקון גדול בתוך זה. לגמרי, לגמרי. ביום שני, נערכה הפגנה של אלפים, נגד האלימות כנגד נשים. מתחבר לעניין הזה, ואני חושב שהדבר הכי חשוב שנשמע שם היה להפסיק לשתוק. להפסיק לשתוק. גם הנשים שחוות את זה צריכות למצוא את הדרך לדווח, וכדי לעשות משהו כדי לצאת ממצבם, וגם הסביבה, כי הסביבה יכולים להגיד, לא ידענו שום דבר, הם היו זוג נורמלי, רגיל, לא, הסביבה יודעת, לסביבה יש סימנים מכל הסוגים, החל מצעקות שנשמעות מעבר לדלת בתדירות שהיא לא נורמלית ובעוצמה שהיא לא נורמלית, ועבור בסימן כחול פה, סימן כחול, הסביבה יודעת והסביבה צריכה להתערב, והשתיקה הזאת היא מקור לאסון, לא שותקים יותר. לא שותקים. אז אני שם פה שתי שאלות, שתי בקשות יותר נכון, מהקהל, שכל אחד ישאל את עצמו בתוך היד, איפה אני עדיין לוקח חלק במערכת הפטריארכלית? אתה יודע, כי זה לגיטימציות שהמערכת הפטריארכלית נתנה. אם אתה גדל במערכות, כולל דתיות, שלזה מותר ולזה אסור, וזה מגיע לו וזה לא מגיע לה, אז החולי הזה מתחיל משם. גם אני בתוך חיי שואל את עצמי, איפה אני לוקח חלק עדיין במערכת הפטריארכלית. אנחנו מתכנסים המשפחה ביום שישי. האם זה ברור שאנשים יותר מנקות אחר כך והגברים לא? פטריארכליות. וכו וכו, אתה יודע, בדברים הקטנים האלה יש עדיין מלא מלא פטריארכיה. וזה משהו שצריך לרפא אותו. זה דבר אחד. והדבר השני, אז אני שואל את הגברים, למה בעצם אנחנו צריכים שימוש בכוח בשביל להשיג את מה שאנחנו רוצים? אתה יודע, כי מי שמשתמש באלימות מבקש משהו, הוא לא משתמש באלימות סתם. אז אולי מבקש שליטה והוא כנראה חסר אונים, או שהוא מפחד, אולי הוא במצוקה. הרבה פעמים לגברים חסר מין, ואז הם חושבים דרך איבר המין שלהם ושוכחים סוג מסוים של תרבות ואתיקה.
אז תמיד אנחנו הגברים צריכים לשאול את עצמנו מה חסר לנו. ואם אנחנו יכולים להיות גברים בוגרים שלוקחים אחריות, כמו הנכד שלך, שכבר הוא גבר בוגר שלוקח אחריות, איזה מקסימו, תמסור לו את אהבתי הרבה, הוא מדהים. ולא להשתמש בכוח, כי כשאני משתמש בכוח, סימן שאני חלש. וכשאני רוצה לשלוט, סימן שאני עדיין במצוקה. וכשאני גבר אוהב, או תפקיד הזכריות בעולם, זה להביא זרע ולתת. הזכר, מהותו נתינה. אז בבקשה, וגם אני אגיד לכל הגברים ביחד פה, להיפרד מהטריק הגאוני שהם השתמשו בו לאורך ההיסטוריה. והטריק הגאוני הוא לברוא עולם שהוא לא בטוח, ולהציע ביטחון. דליק, אין טריק גאוני מזה. אני יוצר פחד, אני יוצר מלחמות, ואז אני מציע ביטחון. אנחנו עושים את זה למענכם, לטובתכם. כמה דיברנו על זה בשלושת החודשים האחרונים. אנחנו שולטים בכם למענכם, למען הטוב שלכם. תנו לנו לבחור. אנחנו מספיק בטוחים ומספיק מאמינים ומספיק גדולים. לא צריך שאף אחד ישמור עליי בגילי ושאף אחד לא ייקח עליי אחריות. וגם אני סומך עליכם שאתם יכולים לקחת אחריות על עצמכם. במקום הזה לגמרי, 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 להיפרד מכל הטריק הזה של, אתה יודע, פעם היו אומרים הפרד ומשול. אתה מכיר את הטריק הזה, הפרד ומשול, לאורך ההיסטוריה. אז עכשיו זה הפחד ושלוט. אז אני מפחיד ואני שולט, ואני מציע ביטחון כי אני החזק. די, אני נושא בלבי משאלה שפעם אחת נלך לבחירות, כשהסוגיה המרכזית היא לא תהיה ביטחון. אהבה. אני רואה שלפלסטינאים קשה הסיפוח הזה, אז אני בא ושואל אותם, בוא נסתדר, בוא נראה מה מתאים לנו, איך אנחנו יכולים לאהוב זה את זה. אני מסביר להם, למה כל כך חשוב לי הדבר הזה? למה כל כך חשוב לנו הבעלות הזאת על משהו? אני לא מצליח להבין את זה דלי, כאילו זה שלי, שלי, שלי. ואיזה רגש זה יוצר? אז אני מרגיש שכתוב... איזה אמת יש בזה, אנחנו רק עוברים כאן, שום דבר לא שלנו. לגמרי, אתה יודע, במקום הזה, גם אנחנו אסור לנו לשתוק, די עם כל הבעלות ועם הפטרונות, האדמה היא לא שלנו, אנחנו מקבלים זכות לגור עליה, אם האדמה היא רוצה, יכולה לטטא אותנו בקלות, במיוחד על השבר הסורי-אפריקני, שרוצים לספח את האזור הזה, אז אם האדמה יכולה לעשות, לא אתם ולא אתם, נמאסתם, תוך שתי דקות, 9 בסולם ריכטר, יאללה, הירדן זורם מחדש. ממש ככה, ממש ככה, די כבר לכל הקטנות מוחין הזו. ושאם יש פטריוטיוזים, אז שתהיה מגובה בלראות את האחר, כאילו מי שרוצה להרגיש, סבבה. אתה יודע, יש הבדל בין שייכות, בין שלמות פנימית, בין התקשרות, לכל הדבר הזה שקורה פה, שזה... אתה יודע, כאילו, אני, במילים הכי תמות, לפעמים המאזינים אומרים לנו שאנחנו רכים מדי בדיבור, אז הנה, אני לא אהיה רך בדיבור. אם יבוא פה איזה חייזר לכדור הארץ, הוא יסתכל על מה קורה פה, ויגיד לחבר'ה, חבר'ה, מה נפל עליכם? מה קרה לכם? יש פה קרחונים, ויש ערים יפים, ויש אגמים, ויש חופי ים, ויש נופים טרופים, ויש מדבריות, ויש כל כך הרבה מרחב, וכל כך הרבה יופי. ונותנים לכם כל כך הרבה מזון. מה נפל עליכם? מה נפל עליכם? אוהל, אפרופו חייזרים, שמעתי שאתה ביקרת במקום שיש שומרים, שבניסיון להסביר על, על התופעה המדהימה הזאת, של מסלעות ענק באיזה מעגלים מוזרים, שמדובר באיזושהי תקשורת חייזרית. בוא ספר לנו על זה רגע. אז קודם כל הייתי בחג שבועות במקום מופלא בארץ ישראל, שאני עדיין מתפלא, דליק, שחברים טובים שלי, לא אחד מן היישוב, חברים טובים שלי, אומרים לי, והשנה כבר 5 אמרו לי, אתה יודע שאף פעם לא הייתי שם. אז המקום הזה קוראים רוג'ו מלירי. דליק, אז אני ישר מעלה אותך לאוטו ולוקח אותך למקום הזה, רוג'ו מלירי, בעברית הוא נקרא גלגל רפאים, ומה שיפה במקום הזה, עכשיו אתם חייבים להפעיל דמיון, כי לפעמים דמיון הוא נורא מרגש, הוא נורא עושה סדר בדברים. תדמיינו את אברהם אבינו מגיע לארץ ישראל. זה סיפור שכל כך הרבה שנים שמענו עליו. ואברהם אבינו מגיע לארץ ישראל, ובא איזה תושב מקומי ואומר לו, בוא, אברהם, אני רוצה להראות לך משהו. והוא מראה לו מעגל אבנים,
בקוטר 145 מטר, עם עשרות אבני בזלת, ועוד שלושה מעגלים פנימיים, ועוד מעגל מרכזי עם חדר מתחת. ומה אומר לאברהם אבינו? לאברהם אבינו מה אומר? אברהם אבינו היקר, את זה בנו לפני אלפי שנים, לפני שאתה הגעת לפה, אתה מבין, דליק? כשאברהם אבינו הגיע זה היה לפני שנים, אלפי שנים, אחד המקומות הכי יפים בארץ ישראל, והכי מוזרים בארץ ישראל, שזכינו, אתה יודע, לפעמים יש בזה יתרון, שזה שטח אש, למה? כי אין גדר, ואין בודקה, ופקח שאומר לך שלם, ואסור לישון, ואסור להיות בשעות האלה, ואסור להיות בזריחה. שעון שמש שנמצא ברמת הגולן, לא רחוק מהיישוב קשת, ומהיישוב יונתן, ממש אחד המקומות הכי מסתוריים שיש בפלנט הארץ, וזכינו לו פה, וכל עוד אתה יודע, אפשר להגיע אליו בקלות, מקסים, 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 עליי הבטחה לקחת אותך לשם, דליק. מעולה. זה קצת מזכיר לי, סליחה על ההשוואה לא פרופורציונלית, את מעגלי התבואה, שאיש לא יודע מה מקורם, למרות שיש כבר חקיינים שלוקחים מקצרה ועושים מעגלי תבואה משלהם, אבל היופי במקום הזה זה סימן השאלה הגדול, שאף אחד לא מצליח לפענח. מה זה? אז יש יופי יותר מעניין, דליק. יש יופי יותר מעניין. זה נקודת אנרגיה. עכשיו, מה זה נקודת אנרגיה? זה מקום... אבל תבדוק את המיקרופון שלך, הוא עושה רעשים. משהו שם עושה רעשים. שלי או שלך? שלך, שלך. כשאתה מדבר. אתה בטוח? עכשיו? עכשיו הכל בסדר. אז אני אומר שכשאתה מגיע לנקודת אנרגיה, משהו קורה לתודעה שלך. זה כמו קצת לקחת חומר משנה תודעה, אז כשאתה מגיע לנקודת אנרגיה, היא עושה את אותו דבר, היא משנה את התודעה שלך ומעבירה אותך למקום אחר לגמרי. ואז אתה באמת יכול לבדוק אם באו חייזרים או לא באו חייזרים, או לחילופין אתה יכול לחוות חוויה טרנסנדנטלית. חוויתם פעם חוויה טרנסנדנטלית? שווה, פעם אחת, לפחות, שווה חוויה טרנסנדנטלית, וזה מה ששווה במקום הזה. ואז אתה אומר, מה אכפת לי מבנה אותו? מה אכפת לי? בנו אותו 10,000 לפני הספירה, או 5,000 לפני הספירה, 2,000 שנה לפני אברהם אבינו, 7,000 שנה לפני אברהם אבינו, מה זה משנה? מה זה משנה? שמה שמשנה זה שעכשיו אנחנו יכולים לחוות בו חוויה רוחנית נפלאה וגבוהה, ובאמת, מקום מאוד מאוד מיוחד, וזה היה תחליף לזה שהייתי צריך להיות, אתה יודע איפה הייתי צריך להיות? בשבוע דליק. איפה? על ראש הר סיני, יחד עם מוישה. אבל לא זכיתי, עדיין הגבול סגור, עדיין עושים לנו פה בלגני, אז לאט לאט, לאט לאט. תגיד לי, אפרופו משה, משהו שרציתי לשאול אותך ולא שאלתי אף פעם, כי אני יודע שאתם בידידות מאוד קרובה, איך הוא העז לשבור את הלוחות בלי שכתוב שהייתה שם הוראה מפורשת מאלוהים? זה מעשה מאוד נועז, מאוד מרחיק לכת. אלוהים לא אומר לו שבור את הלוחות. לא, אלוהים ההפך, אלוהים אפילו היה אומר לו לא לשבור את הלוחות. נכון. היה אומר לו להגיב בחבלה. איך הוא מעז? אז אתה יודע, היה לי דיון מאוד מעניין הזה עם מעגל של תלמידים שלי, ואמרה שם מישהו שקוראים לחיה בורנשטיין משהו שהוא מאוד מעניין, אישה בודיסטית. כי אנשים שאלו למה הוא לא הגיב בחמלה. ואז הוא אמרה משהו שהוא מאוד יפה. הוא אמרה, לפעמים החמלה זה לעשות מעשה קיצוני שגורם להתעוררות מיידית של כל הקהל. ובעצם בזה שהוא שבר את הלוחות, הוא גרם להתעוררות, ל-awakening של כל הציבור. פתאום אנשים התעוררו, הבינו שהם עשו משהו לא ראוי. אתם מבינים, הוא לקח את הדבר שאפשר להגיד, הכי נדיר שהיה בתורה, כי אומרים שעל הראשון נעשה בידי אלוהים, והשני נעשה בידי ידיו שלו עצמו, שיש פער עצום בין הלוחות הראשונים לשניים. והוא עשה את זה מתוך חמלה, מתוך הזעקה של להאיר את העם. וזה דבר אחד. והדבר השני על השאלה שלך, שהוא מאוד יפה, השאלה מאוד יפה, כי שואלים מה יותר גדולי, מעשה הבורא או מעשה האדם? זו שאלה לא פשוטה, דלי, כי הבורא ברא את העולם. אבל הבורא ברא את החיטה. ומי עשה לחם? יכל הבורא לעשות לחם אם הוא היה רוצה, יכל לברוא לחם, ויהי לחם.
לא, אבל הבורא ברא רק את הגרגירים, והאדם ברא את החיטה. ולכן יש משהו שהוא מאוד חשוב, לא להדיר את מעשי הבורא כטובים יותר ממעשי האדם, אלא להבין שמעשי האדם יכולים להיות נפלאים כמעשי הבורא. והאדם יכול לו לרקוח מרקחות. אתה יודע, האדם לוקח ועושה רפואה, תרופות. למה הבורא לא ברא ישר את התרופות? מה הבעיה לברוא בית מרקחת בשביל הבורא? עם תרופה כזאת ותרופה כזאת ותרופה כזאת. לכן יש משהו נעלה בתרבות שלנו שמעריכה את מעשי ידיו של האדם, ולכן, וזו הסיבה היחידה, דליק, שמכל הדגולים שהיו לנו, משה היה דגול, לא? אולי היה דגול מכולם. בוחרים את דוד, שהיה לו דמות מאוד אמביוולנטית, שאפשר להתווכח על אופיו, ואומרים, דוד מלך ישראל חי וקיים. למה לא אומרים, משה מלך ישראל חי וקיים? או אברהם אבינו מלך ישראל חי וקיים? אלה היו גדולים ברוח. אבל זה היה על האדמה, חי את האדמה, חי את האמביוולנטיות של האדמה. בנה של מואביה, בצאצא, בנין של מואביה. תשוקות עם הכל, ועם מי ילד שבורא בו, מורד בו, כל הדרמות האפשריות. והוא מלך ישראל, דווקא הוא. למה? כי מעריכים את התנועה בעולם הזה, כאילו, זה משהו שהוא מופלא בין. טיצ'ינג מטורף, להעריך את התנועה בעולם הזה. טוב, אנחנו, כמה זמן יש לנו? כי אני רוצה... יש לנו עוד דקה וחצי, דלק. אוי, אז רציתי לספר לך עוד פעם, אנחנו איפשהו... מונח פת שמם תמיד חוזר. היום צפרי רינת מספר שמדענים ישראלים בשיתוף פעולה בינלאומי, עשו מחקר על הנזק שעשו בני אדם מאז קיומם על פני האדמה הזאת, ומדובר בזה שהם הכחידו מיליוני שנים של אבולוציה, הם עשו את זה דרך חקר של לטאות והכחדה של הלטאות. זאת אומרת, הנזק שהיצורים האלה על שתיים עם המוח הגדול והיומרנות הגדולה עושים על הכדור הזה, הוא בא לתואר, הוא בא לתואר, ופת שמאמה לא סולחת. נחזור להתחלה, דליק. כמו שאני לא יותר טוב מאף אדם, אין לנו זכות יותר גדולה לחיות על הפלנטה הזאת מאשר שאר היצורים הברואים. טוב, תרשה לי כזה במאמר מוסגר, יתושים וזה, כאילו אפשר, אתה יודע, אפשר להתפשר, לא חייבים להיות צדיקים גמורים, לא כל יתוש שהולך אחריה צריך לאהוב אותו. בעיקר אם הוא בהודו והוא נושא דנגי, כן. אבל בוודאי, כשאתה בורא יערות, וכשאתה עושה סחרים, ואתה לא חושב על כל מכלול היצורים הברואים שגרים במקום מסוים, זה פספוס גדול, דליק. אז כמו שיש גזענות בין אנשים, אז יש גם אטימות בין האדם לאדמה שעליה הוא יושב. ואתה יודע, אנחנו במקום הזה נושאים תפילה, אתה לא מדי פעם אמרת ש-60% מאמינים כבר נכחדו, וכו וכו וכו. אז אנחנו פה אולי בבוקר שהוא כולו התעוררות, וראיית האחר, וכבוד זה לזה, גם לאמא האדמה פת שמה, דליק ווליניץ. כי אחרת, רגע, עוד משפט, כי אחרת, רציתי לדבר איתך על העובדה שיש דוגמנית וירטואלית כבר, שמשתמשים כבר בדוגמנית וירטואלית, מצרפים, זאת אומרת, היא יכולה לשמש, ועוד לא הפכו אותה, עוד לא עשו אותה דמויית בשר ודם, אבל על המסך היא יכולה לתפקד כמו כל דוגמנית. אז בסיכומו של דבר, אם אנחנו לא רוצים שיהלכו פה על האדמה הזאת, והם יזיקו הרבה פחות, אנשים שהם, הם, אתם יודעים, הם ללא תודעה אנושית, ועם יכולות עצומות שיתפסו את מקומנו, אז בואו נתנהג יפה. שמואל שאול, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, אורנה יקיר, תודה על זה. תהיו איתנו פה ביום ראשון, דליק, ושיהיה לכם לסוף שבוע נעים. ביי ביי. התבוננות יומית. דליק ווליניץ ושמואל שאול חוקרים, שואלים ומרחיבים פרספקטיבה ברוח התקופה.